פרק ב' ויקרבו ימי דוד למות, ויצב את שלמה בנו לאמור, אנוכי הולך בדרך כל הארץ, וחזקת והיית לאיש, ושמרת את משמרת אדוני אלוהיך, ללכת בדרכיו, לשמור חוקותיו, מצוותיו, ומשפטיו ועדותיו, ככתוב בתורת משה, למען תשכיל את כל אשר תעשה ואת כל אשר תפנה שם. למען יקים אדוני את דברו אשר דיבר עלי לאמור, אם ישמרו בניך את דרכם, ללכת לפני באמת בכל לבבם ובכל נפשם לאמור, לא ייכרת לך איש מעל כיסא ישראל. וגם אתה ידעת את אשר עשה לי יואב בן צרויה, אשר עשה לי שני שרי צבאות ישראל, לאבנר בן נר, ולעמסה בן יתר ויהרגם, ויישם דמי מלחמה בשלום, וייתן דמי מלחמה בחגורתו אשר במותניו, ובנעלו אשר ברגליו. ועשית כחוכמתך, ולא תורת שיבתו בשלום שאול. ולבני ברזילי הגלעדי תעשה חסד, והיו באוכלי שולחנך, כי כן קרבו אלי, בבורחי מפני אבשלום אחיך. והנה עמך שמעי בן גרה, בן הימיני מבחורים, והוא קיללני קללה נמרצת, ביום לכתי מחניים, והוא ירד לקראתי הירדן, ואש שבע לו באדוני לאמור, אם אמיתך בחרב. ועתה, אל תנקהו, כי איש חכם אתה. וידעת את אשר תעשה לו, והורדת את שיבתו בדם שאול. וישכב דוד עם אבותיו, ויקבר בעיר דוד. והימים אשר מלך דוד על ישראל, 40 שנה, בחברון מלך 7 שנים, ובירושלים מלך 33 שנים. ושלמה ישב על כיסא דוד אביו, ותיכון מלכותו מאוד. ויבוא אדוניהו בן חגית אל בת שבע, אם שלמה, ותאמר, השלום בואך, ויאמר שלום. ויאמר, דבר לי אלייך, ותאמר, דבר. ויאמר, את ידעת, כי לי הייתה המלוכה, ועלי שמו כל ישראל פניהם למלוך, ותסוב המלוכה, ותהי לאחי, כי מאדוני הייתה לו. ועתה, שאלה אחת אנוכי שואל מאיתך, אל תשיבי את פניי, ותאמר אליו, דבר. ויאמר, אמרינה לשלמה המלך, כי לא ישיב את פנייך, וייתן לי את אבישג השונמית לאישה. ותאמר בת שבע, טוב, אנוכי אדבר עליך אל המלך. ותבוא בת שבע אל המלך שלמה, לדבר לו על אדוניהו, ויקום המלך לקראתה, וישתחו לה, וישב על כסאו, וישם כיסא לאם המלך, ותשב לימינו. ותאמר, שאלה אחת קטנה אנוכי שואלת מאיתך, אל תשב את פניי. ויאמר לה המלך, שאלי אמי, כי לא אשיב את פנייך. ותאמר, יותן את אבישג השונמית לאדוניהו אחיך לאישה. ויען המלך שלמה ויאמר לאמו, ולמה את שואלת את אבישג השונמית לאדוניהו? ושאלי לו את המלוכה, כי הוא אחי הגדול ממני,
ולו ולאביתר הכהן וליואב בן צרויה. וישבע המלך שלמה באדוני לאמור, כה יעשה לי אלוהים וכה יוסיף, כי בנפשו דיבר אדוניהו את הדבר הזה. ועתה חי אדוני אשר הכינני, ויושיבני על כיסא דוד אבי, ואשר עשה לי בית כאשר דיבר, כי היום יומת אדוניהו. וישלח המלך שלמה ביד בניהו בן יהוידע, ויפגע בו וימות. ולאביתר הכהן אמר המלך, ענתות לך על שדך, כי איש מוות אתה, וביום הזה לא אמיתך, כי נשאת את ארון אדוני אלוהים לפני דוד אבי, וכי התענית בכל אשר התענה אבי. ויגרש שלמה את אביתר מהיות כהן לאדוני, למלא את דבר אדוני אשר דיבר על בית עלי בשילו. והשמועה באה עד יואב, כי יואב נטע אחרי אדוניה, ואחרי אבשלום לא נטע. וינוס יואב אל אוהל אדוני, ויחזק בקרנות המזבח. ויוגד למלך שלמה, כי נס יואב אל אוהל אדוני, והנה אצל המזבח. וישלח שלמה את בניהו בן יהוידע לאמור, לך פגע בו. ויבוא בניהו אל אוהל אדוני, ויאמר אליו, כה אמר המלך, צא. ויאמר, לא, כי פה אמות. וישב בניהו את המלך דבר לאמור, כה דיבר יואב וכה ענני. ויאמר לו המלך, עשה כאשר דיבר, ופגע בו וקברתו, והסירות דמי חינם, אשר שפך יואב מעלי ומעל בית אבי. והשיב אדוני את דמו על ראשו, אשר פגע בשני אנשים צדיקים וטובים ממנו, ויהרגם בחרב, ואבי דוד לא ידע את אבנר בן נר, שר צבא ישראל, ואת עמסה בן יתר, שר צבא יהודה. ושבו דמיהם בראש יואב, ובראש זרעו לעולם, ולדוד ולזרעו ולביתו ולכסאו, יהיה שלום עד עולם מעם אדוני. ויעל בניהו בן יהוידע ויפגע בו וימיתהו, ויקבר בביתו במדבר. וייתן המלך את בניהו בן יהוידע תחתיו על הצבא, ואת צדוק הכהן נתן המלך תחת אביתר. וישלח המלך ויקרא לשמעי ויאמר לו, בנה לך בית בירושלים, וישבת שם, ולא תצא משם, אנה ואנה. והיה ביום צאתך, ועברת את נחל קדרון, ידוע תדע כי מות תמות, דמך יהיה וראשך. ויאמר שמעי למלך, טוב הדבר, כאשר דיבר אדוני המלך, כן יעשה עבדך. וישב שמעי בירושלים ימים רבים. ויהי מקץ 3 שנים, ויברחו 2 עבדים לשמעי אל אחיש בן מעכה מלך גת. ויגידו לשמעי לאמור, הנה עבדיך בגת. ויקום שמעי, ויחבוש את חמורו, וילך גתה אל אחיש, לבקש את עבדיו, וילך שמעי, ויבא את עבדיו מגת. ויוגד לשלמה, כי הלך שמעי מירושלים, גת וישוב. וישלח המלך, ויקרא לשמעי, ויאמר אליו, הלא השבעתיך, ואדוני, ואעיד בך לאמור, ביום צאתך והלכת
אנה ואנה, ידוע תדע, כי מות תמות. ותאמר אלי, טוב הדבר, שמעתי. ומדוע לא שמרת את שבועת אדוני ואת המצווה אשר ציוויתי עליך? ויאמר המלך אל שמעי, אתה ידעת את כל הרעה אשר ידע לבבך, אשר עשית לדוד אבי. והשיב אדוני את רעתך בראשך, והמלך שלמה ברוך, וכיסא דוד יהיה נכון לפני אדוני עד עולם. ויצב המלך את בניהו בן יהוידע, ויצא ויפגע בו וימות, והממלכה נכונה ביד שלמה.